רואים אותנו מעצמנו. אנחנו מקווים בעזרת השם לעקוף בתקופה הקרובה את כל המהות של החיים, את כל העניינים, שהכל יהיה בפנים. ובשם השם נעשה ונצליח. וצריך לדעת שהדרך של שוב הישראל היא דרך שבה ישכון אור. זה דרך של קדושה, דרך של תורה, דרך של עבודת השם, וזה כמו צבא שרוצה לכבוש מקום. לפני שהוא כובש מקום, הוא זורק פצצות, זורק תותחים, יורה, הוא מרכך את המקום, ואז הוא עובר ונכנס למקום. הישיבה זורקת פצצות, ספר דברים, לימוד של יום ליום, זוהר, כל עבודת השם, זורקים את כל הפצצות, כולנו כאיש אחד, בלב אחד, 100,000 של אנשים, קוראים ספר דברים, עובדים את השם, זה מזכך. מתי שאדם מתחיל את עבודת השם, יותר קל לו, כי הוא נמצא בתוך אווירה, בתוך מציאות של קדושה, בתוך אווירה של קדושה, בתוך